שלום, לי קוראים אוריה טורקל, סטודנט לפיזיותרפיה, והיום אני אספר לכם סיפור על משה, חבר שלי, שרץ למרחקים ארוכים ועבר ניתוח להחלפת הרצועה הקדמית ACL. משה מחלים מהניתוח, אבל פתאום שריר הארבע ראשי שלו ממש חלש. מוזר, לא? לפני יומיים הוא היה יוצא לריצה של 20 קילומטר עם החבר'ה, והיום שריר הארבע ראשי שלו בקושי מחזיק אותו עומד. אז מה קרה למשה ולמה הוא מרגיש שהשריר שלו מפונצ'ר? הייתכן שמשה איבד את כוח השריר הארבע ראשי שלו בין לילה? אבל השריר לא נפגע כלל בניתוח, וגם העצבים שמפעילים את השריר לא נפגעו. אז מה קורה פה בעצם? תגלו מיד אחרי הפתיח. הסיפור של משה למעשה לא ייחודי, ועוד הרבה אנשים חווים את התחושה שאיבדו את כוח השרירים שלהם אחרי פגיעות אורתופדיות. כגון ניתוח ארתרוסקופיה כמו שהיה למשה, לאחר פגיעה במפרק כמו נקעים בקרסול, מצבים בהם יש נפיחות מפרקית, דלקות מפרקיות, במקרים כמו גמישות יתר, וגם כאב יכול לגרום לאותה התופעה. אז מהי התופעה הזו? מה שמשה עובר נקרא כשל מרכזי, ובאנגלית Central Activation Failure או Atrogenic Muscle Inhibition AMI. מדובר בתפקוד לקוי של השריר שלא קשור לכוח השריר אלא לאלמנטים אחרים. אסביר בעזרת הבדיקה. נבקש ממשה לכווץ את השריר כמה שהוא יכול ולמדוד בעזרת מכשיר בשם דינמומטר כמה כוח הוא מפיק. לפני הניתוח, משה יפיק בערך 95% מהקיבוץ המקסימלי שלו. אבל מה יקרה אם יש פגיעה ביכולת של משה לכווץ את השריר? נראה שהוא מפיק פחות כוח. רגע, אבל איך נדע מה הכוח המקסימלי של משה אם לא בדקנו אותו לפני הניתוח? נבקש ממשה לכווץ את השריר כמה שהוא יכול ונרשום לכמה הגיע. נוסיף גירוי חשמלי, לא לדאוג, זה לא מסוכן, ונראה האם כוח השריר עולה פתאום ביותר מ-5%, סימן שיש בעיה כי הוא לא מצליח לבצע את הקיבוץ המקסימלי שהשריר מסוגל. אצל אדם בריא לא נראה עלייה משמעותית בכוח השריר אם נוסיף גירוי חשמלי. לעומת זאת, אצל אדם עם כשל מרכזי, כמו משה, אנחנו רואים עלייה משמעותית בכוח השריר. אפשר להבין שבעצם מסיבה כלשהי מערכת העצבים לא מגייסת את השריר כמו שצריך. אז מה בעצם גורם לשריר לעבוד פחות? לכדי ששריר יעבוד צריך מספר דברים. ניקח לדוגמה פעולה פשוטה כמו ריצה. קודם כל צריך שהמוח יגיד לשרירי הרגליים לפעול. המידע מהמוח מועבר דרך חוט השדרה ומשם לשרירים דרך עצב בשם אלפא מוטור נוירון. אבל זה לא הכל, אנחנו גם צריכים לדעת איזה שרירים לכווץ, כמה לכווץ ובאיזה מהירות. ישנם מספר דברים שעוזרים לנו בכך. מידע תחושתי מהגפיים שמועבר על ידי קולטנים של תחושה אל חוט השדרה. מידע פרופריוספטיבי מהמפרקים והשרירים שמועבר אל חוט השדרה ועוזר לנו למקם את הגוף שלנו במרחב, וכך נוכל להחליט איזה רגל להזיז וכמה. יש גם קולטנים מיוחדים בשם muscle spindle שנותנים לנו מידע על אורך השריר ועל כמה הוא נמתח. בהתאם לכך, המסל ספינדל דואגים שהשריר ימתח בדיוק כמה שצריך, וכך נוכל לבצע פעולות מורכבות. ואם אחד מאלו ייפגע, ייווצר מעין כשל מרכזי בחוט השדרה. שנייה, אבל מה הקשר בין זה לבין משה? אסביר בעזרת מטאפורה. אני חייל שמגיע לשדה קרב שיש בו מחבלים. במידה ויש לי מידע מודיעיני טוב, לא אסס וידע בדיוק מתי לראות. אבל מה קורה אם המידע המודיעיני שלי לא טוב? אני אפחד? אולי יש עוד מחבלים? אולי יש אזרחים ואני אסס כל פעם לפני שאני יורה? זה בדיוק מה שקורה עם השריר של משה. המודיעין של משה נפגע על ידי הניתוח, כאב ונפיחות. ולכן שריר הארבע ראשי שלו פחות מופעל והוא מרגיש חלש. אז מה הטיפול? הטיפול העיקרי הינו פיזיותרפיה, שכוללת הורדת נפיחות, טיפול בקור ושימוש בגירוי חשמלי מסוג TENS ו-NMES ביחד עם תרגול אקטיבי של השרירים. אז לסיכום, Atrogenic Muscle Inhibition, בעברית כשל מרכזי, הינו מצב שבו יש ירידה בכוח שרירים עקב פגיעות אורתופדיות שפוגעות במידע תחושתי או פרופיוספטיבי ולא פוגעות בשריר עצמו או בעצב שלו. עוד משהו בקטנה. אני עושה סמינריון בנושא נקעים חוזרים. כמו שאמרתי, אחד מהדברים שקורים בעקבות נקעים חוזרים זה Atrogenic Muscle Inhibition. כאן זה ההזדמנות שלכם לקחת חלק בסמינריון שלי ולהשתתף או כקבוצת המחקר אם אתם סובלים מנקעים חוזרים, או כקבוצת הביקורת אם אתם בריאים ומעולם לא נקעתם את הרגל. אני מקווה שנהניתם מהסרטון. מוזמנים ללחוץ סאבסקרייב ולייק לערוץ וליהנות מעוד סרטונים על הגוף שלנו. עדכונים ניתן לקבל בדף הפייסבוק שלנו, פיזיוטוק. ניפגש בסרטון הבא.